היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? היום אני רוצה לשחק במשחק הכי קל בעולם. כבר שיחקתי בו לפני שנה בערך, אתם ממש אהבתם את הסרטון, וראיתי שיצא עדכון למשחק עם שאלות חדשות. ובלי קשר, זה היה די מזמן, ורוב השאלות אני כבר לא זוכרת. וכרגיל, הנה התגובה מהסרטון הקודם. מי שרוצה גם לנסות שהתגובה שלו תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון, ותשאירו לי תגובה למטה. ועכשיו בואו נתחיל. נקסט, מתחילים. והשאלה הראשונה, כמה צדדים יש לקובייה? 6, 100, 4 מיליון או 13? 4 מיליון, נכון? אוקיי, האמת זה לא כזה מסובך. 6. יש, נכון. תראו בבוס. באיזה בוס? רגע. מי זה? לא, הוא לא נראה כמו בוס. כי בוס רציני בחיים לא ישים משקפיים כאלו. מה עוד יש כאן? פה למטה אני לא רואה שום דבר, פה בצדדים זה ריק. Shoot this guy? לא, הוא לא בוס. רגע, רגע, רגע. נראה לי שזה זה בכובע, כי הוא נראה פה הכי רציני. אבל למה כותבים לנו לראות בבחור הזה? אבל אני בכל זאת הולכת להרוג את הגבר הזה בכובע. אני מקווה שזה נכון. 3, 4... יש! זה באמת היה נכון. איך קוראים לך? קוראים לי לנה, אבל רגע, מה יהיה אם אני אכתוב לו משהו אחר? נגיד, השם שלי זה רוקיסט. נכון! זה לא נכון, זה שקר! אבל המשחק לא יודע על זה. אקווה זאת מילה נרדפת למה? לחלב, לסודה, לעוף או למים? השאלות האלו כל כך מצחיקות אותי. איך אפשר לטעות כאן? בטח זה מים. נכון! בטח, כי זה המשחק הכי קל בעולם. מה אתם שמים בטוסטר? בטוסטר אנחנו שמים לחם? פעם ראיתי גם שמישהו היה מנסה להכין חביתה בטוסטר. אבל נראה לי שכאן מתכוונים דווקא ללחם. לחם באנגלית זה bread. bread. enter. וזה נכון! כמה דלמטים יש כאן? יש פה המון. היי, זה חתול! ראיתם, הוא קפץ כאן בפינה. אבל נראה לי שהתשובה הנכונה זה 101. כי זה 101 דלמטים. 101. ואני מאוד מקווה שלא באמת היה צריך לספור את הכלבים כאן. יש! צדקנו! מי מהם פיל? באמת, מי מהם פיל? ותראו, החתול שבאמצע נראה בול כמו זה על הספרים. אוקיי, הפיל זה החמוד האפור הזה. לא זה, זה, הגדול. נכון! כמה זה 5 + 8? איזה 8? 5 + 3? זה 8. עכשיו תראו את הקטע, אבל תהיו ממש מרוכזים. אוקיי, אני די מרוכזת, בואו נראה מה יש כאן. יש פה חתולים, כולם רצים. מה הם עושים שם? בטח הלכו מכות, איזה חתול משוגע! מה היה הצבע של השעון על הקיר? הספות היו סגולות, השעון היה כתום? צהוב? אני זוכרת שבטוח היה שם צבע כתום. אכתוב כתום. אורנג'. לא! זאת הפעם הראשונה שנכשלתי. אבל באמת היה קשה לזכור מה קורה שם. ועוד שאלה, מה היה הצבע של ספות? זה אני זוכרת, זה היה סגול. פרפל. נכון, נכון. הבית של מי זה היה? של חתולים. כי ראיתי שם רק חתולים. אבל בטח לא רק הם גרים שם. אז אם זה היה בית של קלינט, של קריס, של קלייר או של קלייד. נדמה לי שראיתי תעודה על הקיר, והיה שם שם ארוך, או שזאת הייתה שם משפחה, והמילה הכי ארוכה כאן זה קליירס. התשובה שלי זה סי. לא? אז מי גר שם? מי יותר טוב, כלבים או חתולים? אני אוהבת את שניהם, אבל כולכם יודעים שיש לי חתולה בבית, אז אני בוחרת בחתולים, למרות שאני אוהבת את שניהם. נכון! אבל איך זה יכול להיות לא נכון עם זה ששואל את השאלה חתול? ואת הקטע הזה אני זוכרת, פחות או יותר. צריך להשקות את האדמה כדי לגדל שם דשא. אבל אני לא זוכרת איך עושים את זה. רגע, שום דבר לא פעיל כאן. הצלחתי לתפוס את הקנקן, ועכשיו בטח צריכים למלא אותו במים. איך אני עושה את זה? הצלחתי.
שופכים מים על האדמה, ועכשיו צריכים לגדל כאן פרחים. ובטח כדי לגדל אותם, אנחנו צריכים את הזרעים האלו. כי לא סתם שמו אותם לפה, נכון? שמים אותם באדמה, וזה גם נכון. ועכשיו צריך לשרוף את כל הפרחים בפולט אש. כן, עכשיו נזכרתי. גם כששיחקתי בפעם שעברה, הם אמרו לי לשרוף את הפרחים. אבל למה? הם היו ממש יפים. תדליקו את האור. אוקיי, אם ביקשו, למה לא לעשות את זה? בסדר. תנצחו אותי ב-X עיגול. מזמן לא שיחקתי ב-X עיגול, אבל קשה להפסיד כאן. ניצחנו! מה זה המדינה הזאת? אין לי שמץ של מושג, כי אני גרה בישראל, לא בארצות הברית, וזה משחק אמריקאי. אבל זה בטוח לא איראן, וגם לא אונטריו, אז כאן אני פשוט בוחרת באחת האופציות האלו, A או B. לא משנה, שיהיה A. נכון! וואו, איזה כיף! ועכשיו לחצו על Enter, אבל איך לוחצים עליו? במקלדת או בעכבר? אם אני מנסה לתפוס אותו בעכבר הוא בורח. בואו נלחץ Enter במקלדת. נכון! זה באמת היה לא מסובך מדי. האם למשולש יש שלושה צדדים? כן. כל הכבוד לנו, כל הכבוד! באיזו יד אתם מערבבים את המרק שלכם? ביד ימין, ביד שמאל או באף אחת מהן? אני אוכלת ביד ימין, אז שיהיה ימין. למה זה לא נכון? הבנתי! כי אם כבר אנחנו מערבבים מרק, אנחנו לא עושים את זה ביד, אנחנו עושים את זה בכף. אם צפרדיה מקבלת מכות על הישבן כשהיא קופצת, מאיפה אני יודעת? אני לא צפרדיה. ואף פעם לא באמת שמתי לב לאיך הן קופצות, אם הן כן מקבלות מכות או לא. נקווה שלא. לא. לא נכון? מסכנות. לחצו על כפתור האדום. אבל איזה מהם אדום? זה שבצבע אדום או זה איפה שכתוב אדום? אני לא יכולה להיכשל כאן. לנה, זה המשחק הכי קל בעולם. זה לא הזמן להיכשל. שיהיה אדום בצבע אדום, איפה שכתוב סגול. וואי, איזה שיגעון. יש! 1, 2, 3, 4, 5, 6. ומה יהיה הספרה הבאה? 7. 7. צדקנו, צדקנו. מה זה הצורה הזאת? משולש, משולש, משולש או משולש? חבל שאין פה עיגול. כי אין פה יותר מדי בחירה, נלך לאחרון. וזה נכון, כי זה משולש. ומה הצבע האהוב עלייך? כתום, כולם יודעים שהצבע האהוב עליי זה כתום. אורנג'. צדקתי, אבל בטח לא משנה מה תכתבו, התשובה תהיה נכונה. זה כמו בהתחלה היה עם השם שלי. עכשיו שימו את הכדור בסל. לוקחים כדור ושמים אותו בסל. יש! תברחו מהכלא. ואיך בורחים מפה? איך בורחים מפה? בטח צריכים לקחת את המפתח ופשוט לפתוח דלת? זה באמת היה ממש קל. חכו 10 שניות. צריך פשוט לחכות? אוקיי, בואו נחכה קצת. נכון. אם הוא קתולי? כן, הוא קתולי. כן. צדקנו. זה הכלב שלי, כחול. מה הצבע של הכלב? כחול זה בטח השם שלו. זה לא הצבע. אבל גם אף פעם לא ראיתי כלבים בצבע ירוק. מה זה היה עכשיו? עכשיו הוא סגול. צוחק, אז שיהיה ירוק, כי בינתיים הוא נשאר בצבע ירוק. כל הכבוד לנו! או, וזה כמו שהיה עם כלבים. כמה ארנבים יש כאן? יש כאן 2. 6? כמה יש פה עכשיו? 6 ועוד 7 זה 13? מה, אתם צוחקים עליי? הם כל הזמן מתרבים. בטח, כי הם ארנבים. אז זה היה 13, וצריך להוסיף עוד 10. אז 23. יש! מה המילה הראשונה במשפט הזה? מה? באנגלית זה what? והפעם הם שואלים מה הצבע של הכדור. אני רואה כאן ירוק, מקווה שגם אתם רואים כאן ירוק. והתשובה הנכונה, ירוק! או, וזאת השאלה האהובה עליי. אם זה המשחק הכי קל בעולם? כן, בטח! בחיים לא ראיתי משחקים יותר קלים מזה. כן, וזה גם נכון! לחצו על הכפתור, והוא גם בורח. בואו ננסה ללחוץ על Enter, כי בפעם שעברה זה עבד. לא, הפעם זה לא עובד. חייבים לתפוס את הכפתור הזה. אל תברח, אל תברח. יש, תפסנו אותו. האם ריבוע זו צורה אחת עם 4 צדדים? לא, ממש לא.
אתם רואים? אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אני ממש נהניתי לשחק במשחק. ותירשמו לערוץ הזה כדי לא לפספס סרטונים חדשים. תפעילו את הפעמון, תצפו גם בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!